מה וגם כן לשם מצווה תלמוד תורה והנה עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננו רבותיי נראה כמה דברים על הזמן שאנחנו נמצאים עכשיו נמצאים בעשרת ימי תשובה ימים כמו שהפסוק אומר דרשו השם בהימצאו כראו באותו קרוב השתבח שמו לעד הימים האלה בורא עולם נמצא איתנו דרשו השם בהימצאו כראו באותו קרוב ויש באמת הגמרא אומרת לנו במסכת ראש השנה כמה דברים שהאדם יכול לזכות באמת להאריך ימים ושנים לזכות לשנה טובה לזכות לכל הדברים יש כמה עצות לזה בחז"ל הגמרא אומרת במסכת ראש השנה ומה מביאה? יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין תמיד הצעקה יפה אומרת הגמרא כך אומר רבי יצחק אבל מצד שני אתה רואה אומרת הגמרא שיש כאלה אנשים שניים עלו למיטה שניים נהיו חולים חס ושלום אחד ירד מהמיטה אחד לא ירד מהמיטה למה זה ניצול וזה לא ניצול? מה קרה? זה התפלל וזה התפלל. אלא אומרת הגמרא, זה התפלל תפילה שלמה, וזה לא התפלל תפילה שלמה. מה הפירוש זה התפלל תפילה שלמה, רבותיי? אומר רבנו ראשי, תפילה שלמה פירושו בכוונה. בכוונה. תפילה שלמה פירושו בכוונה. אבל חס ושלום שהאדם יבוא יגיד, אני אתפלל תפילה בכוונה ואחר כך אני אגיד תשמע מגיע לי התפילה שלי שתתקבל זה דבר חס ושלום הוא פועל את הדבר ההפוך ביותר על זה הגמרא אומרת לפני כן יש כמה דברים שמזכירים את עוונותיו של האדם ואחד מהם זה עיון תפילה מה זה נקרא רבותיי עיון תפילה? עיון תפילה פירושו של דבר אומר רבנו ראשי עיון תפילה סומך על תפילתו שתהיה נשמעת ומתאמץ לכוון בו. אומר, תשמע, אתה יודע איזה תפילות התפללתי בראש השנה? קראתי את התהילים כל יום פעמיים כפר. לא יום אחד ויום שני ביחד כפר. כל יום פעמיים תהילים. איזה תפילות, איזה דברים. בטוח שהתפילה שלי תתקבל. בטוח שכל השמיים, שערי שמיים פתוחים בשביל התפילה שלי. וכו' וכו'. נותן לעצמו כל מיני, דופק לעצמו על השכם, אשראי ואשרי חלקי, אשראי ואשרי מצוותיי. זה חס ושלום רבותיי, פועל את הפעולה ההפוכה. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, שלושה דברים מזכירים את עוונותיו של האדם. ואלו הן, דבר ראשון זה קיר נטוי. מה זה נקרא שמו קיר נטוי? אדם שהולך במקום סכנה, כמו נכנס לשדה מוקשים. אומר, אני אנצל, אני... שתבח שמו לעד, גובה עריות, מקום של נחשים, אני אנצל, אני ברוך השם מלא מצוות, מלא מעשים טובים. או קיר נטוי, קיר נטוי, זה פירושו ממש עומד ליפול עוד רגע, עובר שמה והולך שמה ונמצא שמה, חס ושלום זה מעורר עליו כתרוג. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים עם בעלי גאווה חס ושלום. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד בוחר בשפלים ובנפשות אומללים. לא בוחר, ואני דקה אשכון. לא באלה שאומרים, אני איזה תפילות אני מתפלל, איזה מצוות אני עושה. חס ושלום הוא פועל את הפעולה ההפוכה. למה אומרת הגמרא שלושה דברים מזכירים עוונותיו של האדם? דבר ראשון קיר נטוי ודבר שני עיון תפילה. אפילו שהאדם מתפלל מקירות ליבו, אבל אדם לא יגיד, ככה כתוב בשולחן אור גם כן בהלכה, אפילו שהאדם יתאמץ בתפילה וכיוון וממש יתפלל מקירות ליבו, לא יגיד ראויה תפילתי שתתקבל. אלא מה יגיד? ריבונו של עולם, ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בשועתך. אתה תחוס עליי, אתה תחמול עליי, אתה תקבל את תפילתי אף על פי שאינני ראוי, אף על פי שאינני כדאי. ובאמת, זה שהגמרא מלמדת אותנו, את העניין הזה של התפילה. כלומר, ששניים יכולים להיות עליהם אותו גזרה, אותו דבר, אבל אחד יתפלל מקירות ליבו,
התפילה שלו נשמעת. אבל יש מצוין, אדם יעשה את זה, ודאי שככה צריך להיות. לא יגיד, אני אשראי ואשר חלקי, אין כמוני, מי כמוני, התפילה שלי בטוח התקבלה. אני בטוח שכל הבקשות שלי התקבלו. זה חס ושלום, זה נקרא שמו עיון תפילה. בטח, זה דבר גדול. בטח, זה... ודאי, אדם שקורא פעמיים את התהילים, כך כתב הרב פלי העץ, זה כמניין כפר, וזה מכפר על האדם, אומר שמע תהילים, מה שהתהילים עושים זה פלא פלא פלאות, אנחנו לא מבינים בעוצמה ובמעלה של התהילים, לא מבינים מה זה התהילים שהכל נאמר ברוח הקודש. אבל תראו רבותיי מה שהגמרא מלמדת אותנו, אומרת הגמרא, יש פעמים יש גזרה בשבועה. תראו רבותיי, מה זה גזרה בשבועה? יש גזרה, אבל יש גזרה בשבועה. יש לפעמים, כמו שהפסוק אומר, הגמרא אומרת שם על הפסוק, לכן נשבעתי לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה. אתם יודעים רבותיי, השם יצילנו, הגמרא מביאה, יש ארבעה חילוקי כפרה. מה זה רבותיי, ארבעה חילוקי כפרה? אדם שעבר על מצוות עשה, השם יצילנו, מה זה מצוות עשה? מצוות עשה למשל קריאת שמע. בבוקר צריך לקרוא קריאת שמע, אז בסוף זמן של קריאת שמע יש זמן ראשון, זמן שני, הספרדים נוהגים כמו זמן ראשון. בערך זה 8:15, משתנה כל פעם לפי הזמן שלו, לפי השקיעה, לפי הזה. זה בערך 8:15, 8 ומשהו. אדם שביטל קריאת שמע, קם, מתי קם לתפילה? קם, אמר אני אשתבח שמו לעד, תן לי לישון, התפילה שלי אחר כך תהיה יותר טובה, יותר משובחת, יותר ביישוב הדעת. הוא קם מאוחר לתפילה. נמצא שאותו אדם חס ושלום אומר את הגמרא עליו, מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. האדם הזה עיוות. אותו היום הנשמה שלו חשוכה, זה שלא קרא קריאת שמע בזמנה. עכשיו קריאת שמע בזמנה רבותיי זה מצוות עשה, מצוות עשה מהתורה, שוכבך ובקומך. אז זה אדם שביטל מצוות עשה רבותיי, נמצא שאותו אדם שעשה תשובה אומר, איי חטאתי, איי, אוי כמה חבל, היום לא הצלחתי לקום בזמן של קריאת שמע, אוי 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 אוי, מתחרט על הדבר. אדם עבר על מצוות עשה וחזר בתשובה על המקום מוחלים לו, לא צריך יום הכיפורים. פעם אחת הרב שח, עליו השלום, הרב שח, זכר צדיק קדוש לברכה, כמה היה עמל על התורה, פלא פלאות עמל התורה שלו היה. יום אחד נכנסו, ראו את הרב שח, יושן על המיטה, אבל כל הגוף שלו מחוץ למיטה. הרגליים שלו וכל הגוף שלו, רק הראש שלו וקצת הכתף, ככה במיטה וכל הגוף שלו מחוץ למיטה. אמרו לו רבנו הגדול, מה הפשר של השינה הזאת? איזה מין סוג שינה זה? מה ההסבר בזה? מה העניין? הרב ישן כמו בן אדם, ככה על המיטה. אומר, אני ישנתי מאוחר מרוב שהייתי עמל על הסוגיה, על התורה הקדושה, ואני פחדתי חס ושלום שאני לא אפספס זמן קריאת שמע, אז אני הייתי חייב לשכב לתת תנומה לעפפיי, אבל פחדתי שאני לא אפספס זמן קריאת שמע, לכן רוב גופו היה מחוץ למיטה, היה מושלך על הרצפה. תראו מה זה החרדה של הצדיקים שלא לבטל, כי הוא זה, כי הוא זה מהתורה הקדושה, חס ושלום. אז זה אמרנו ארבעה חילוקי כפרה, יש מצוות עשה, יש מצוות לא תעשה, מצוות לא תעשה, יש אחר כך חס ושלום, יותר חמור קראת, זה וואה, רחמנא ליצלן. הדבר הכי חמור רבותיי זה חילול השם. אומרת הגמרא, הרמב״ם כותב את זה להלכה, אדם שחס ושלום עבר על חילול השם, חילול השם, אומרת הגמרא עליו, והרמב״ם פוסק את זה להלכה, האדם הזה לא מתכפר לו, אפילו יעבור עליו יום הכיפורים, אפילו עשה תשובה, אפילו עומד בתשובתו,
לא יתכפר לו עד יום המיטה, רחמנא ליצלן. עוון של חילול השם זה עוון הכי קשה מאוד. זה חס ושלום קשה מאוד מאוד מאוד. אבל רבותיי, אחים יקרים, יש לנו פה בגמרא ממש דבר מאוד משמח. מה שהגמרא מלמדת אותנו, אתם יודעים על בית אלי, בית אלי, הקדוש ברוך הוא כעס עליהם. שמואל הנביא היה שוכב בחדר ליד אלי הכהן, היה משמש אותו, והנה פתאום הוא שומע קול, שמואל, שמואל. מי זה קורא לי? הלך תכף ומיד לאלי. אלי הכהן אומר לו, כבוד החכם, כבוד הנביא, הרב קרא לי, הרב קרא בשמי, הרב צריך אותי. אומר לו, לא, לא קראתי לך. אומר לו, שמעתי את קולך. הלך עוד פעם לשים את זה, לשים את עיניו, לישון. פתאום עוד פעם שומע, שמואל, שמואל. עוד פעם גאה לאלי הכהן. אומר לו, תשמע, אולי קראת לי? אומר לו, אני הבנתי. כנראה שזה בורא העולם קורא לך. אם פעם הבאה בורא העולם יקרא לך, תשמע, שמואל, שמואל, תגיד, הנני השם. תגיד, אני שומע. דבר כי שומע עבדך. והקדוש ברוך הוא, כדי שלא ייבהל שמואל, קרא לו בקול של אלי הכהן. טוב, שמואל הלך לישון, והנה עוד פעם שומע, שמואל, שמואל, אומר, הנני, דבר כי שומע עבדך. לא אמר, הנני השם. אומרת הגמרא, למה לא אמר, הנני השם? פחד להוציא שם שמיים לבטלה. אמר, אולי זה מישהו אחר קורא לי. איך אני אגיד, הנני השם? איך אגיד? אמר, הנני, דבר כי שומע עבדך. ואז הקדוש ברוך הוא נתן לו נבואה קשה, ובאותו זמן היה נבואה, זה דבר בלתי יימצא. ממש קשה מאוד היה אז לקבל נבואה. ושמואל הנביא קיבל את הנבואה. אבל הוא קיבל נבואה קשה מאוד מאת השם על משפחת אלי, על הבנים של אלי הכהן. ומה הנבואה שקיבל? איזה דברים קשים, איזה דברים קשים. כשבבוקר בא שמואל הנביא לפני אלי הכהן, אומר לו, תגיד לי, מה בסוף היה הנבואה? מה הקדוש ברוך הוא דיבר איתך? זה היה הקדוש ברוך הוא, אני בטוח, משוכנע בזה. מה הקדוש ברוך הוא דיבר איתך? שמואל הנביא, מה יגיד לו? יגיד לו, הקדוש ברוך הוא נתן עליו, על המשפחה שלו, נבואה כזאת קשה, רחמנא ליצלן. איך יגיד, מה ידבר, איך ידבר? אז התחיל להגיד, תשמע, וככה התחיל להשיח את הדברים לפה, לשם. אלי הכהן כעס עליו. אמר לו, תגיד, חס ושלום, אם לא תגיד, אני אכעס עליך. ואומרת הגמרא, כעס של חכם זה לא טוב. ושמואל הנביא, בגלל הדבר הזה, הוא קיבל איזה דבר לא פשוט בשביל הדבר הזה. אבל אמר לו, כה אמר לי השם, תסלח לי הרב שאני אומר לך, אבל כה אמר לי השם, לכן נשבעתי לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח או במנחה. יש לך ספר שמואל, אולי נראה את זה בפנים. למה, את מי? לא רוצה להטריח. שמואל א', פרק ג'. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, לכן נשבעתי לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח או במנחה. איך? הנה, הנה. שמואל, אמרנו שמואל א', פרק ג'. אומר, הנה, אומר, ויקרא אדוני אל שמואל ויאמר הנני, כמו שאמרנו. ואז, ויאמר אדוני אל שמואל, הנה, אנוכי עושה דבר בישראל, אשר כל שומעו תצילנה שתי אוזניו. וואי, וואי, וואי. מה, איזה נבואה קשה. נבואה על בית אלי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? ביום ההוא אקים אל אלי את כל אשר דיברתי אל ביתו, אחל וחלה.
והגדתי לו כי שופט אני את ביתו עד עולם בעוון אשר ידע כי מקללים להם בנה ולא חייה בם ולכן נשבעתי לבית אלי אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה עד עולם וישכב שמואל עד הבוקר ויפתח את דלתות בית אדוני ושמואל ירא מהגיד את המראה אל אלי ואז ויאמר ויקרא אלי אל שמואל ויאמר שמואל בני ויאמר הנני ויאמר מה הדבר אשר דיבר אליך אל נא תכחד ממני כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף חס ושלום אמר לו דבר קשה אם תכחד ממני ויגד לו שמואל את כל הדברים ולא כחד ממנו ויאמר אדוני הוא הטוב בעיניו יעשה זאת אומרת היה פה שבועה מעת הקדוש ברוך הוא רבותיי היה פה שבועה מעת בורא עולם לכן נשבעתי לבית אלי אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה אלא היו מקריבים זבח ומנחה למה? בשביל שעשו חילול השם הקדוש ברוך הוא לא רצה למחה להם נשבעתי לבית אלי נשבעתי שבועה של הקדוש ברוך הוא אבל תראו רבותיי מה שהגמרא מלמדת אותנו וזה דבר מאוד מעודד מאוד משמח יפה מאוד אומרת הגמרא אמר רבא בזבח ובמנחה אינו מתכפר אבל מתכפר בתורה שמענו אחים יקרים אמר רבא בזבח ובמנחה אינו מתכפר אפילו יביאו זבח אפילו יביאו מנחה אינו מתכפר אבל במה מתכפר? מתכפר בתורה. אביי אמר, בזבח או במנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר בתורה ובגמילות חסדים. זאת אומרת, תכף נראה למה פתאום בתורה, פתאום בגמילות חסדים כן יתכפר העוון הזה. מה יש בזה? אבל קודם כל נבין שהגמרא מלמדת אותנו רבותיי, אפילו אם יש שבועה, פחד פחדים. אם היה בא אלינו הנביא, היה אומר, תשמע, הראש השנה הזה נשבע הקדוש ברוך הוא שיהיה כך וכך. וואי, מה נעשה? איך נעשה? מה יהיה? איך יהיה? רבותיי, הגמרא מלמדת אותנו. כה אמר השם לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה, אומרת הגמרא, מה רבה בזבח ובמנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר בתורה. הנה שבית ישראל באים בצום, באים לבתי כנסיות, בתי מדרשאות, יושבים ועוסקים בתורה. כמה שזה פועל ישועות למען עם ישראל, פועל למען עם ישראל, שנה טובה, שנה מוצלחת, שנה של ישועות. אפילו עוון של חילול השם, מתכפר בתורה, רבותיי, אחים יקרים. תראה מה זה העוצמה של התורה. עכשיו, אביי אומר, זה אמר רבה. אביי אומר, בזבח ובמנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר בתורה בגמילות חסדים. איי, איי, תראה מה זה. גם בתורה וגם בגמילות חסדים מתכפר. אומרת הגמרא, רבה ואביי מדבית אלי קעתו. רבה, הרי הקדוש ברוך הוא מה אמר? אמר הקדוש ברוך הוא על בית אלי, וכל מרבית ביתך ימותו אנשים רחמנא ליצלן הקדוש ברוך הוא נשבע על בית אלי שכולם בר מינן ימותו אנשים מה זה אנשים? איזה גיל זה? ימותו אנשים סך הכל עד 20 שנה נגמר אפילו פחות מ-20, 18 שנה, אנשים זה פחות. אבל מה רבותיי? הקדוש ברוך הוא נשבע לדבר הזה. אומרת הגמרא, רבה ואביי מדבית אלי קעתו. רבה היה עוסק בתורה, כמה חי? 40 שנה, השתבח שמו לעד. 40 שנה חי. אביי עסק גם בתורה וגם בגמילות חסדים, כמה חי? 60 שנה. וואי וואי. עכשיו, אלי אדם מזה שהילדים שלו בסדר? אלי, הגמרא אומרת, אלי הוכיח אותם, אבל לא הוכיח אותם כעוגן.
הוא הוכיח אותם. אבל היה צריך להוכיח אותם יותר חזק. אבל אלי קיבל עליו דין שמיים באהבה, כמו שהנביא פה אומר, כשהוא שמע את הבשורה הקשה הזאת, ויומר אלי הכהן, אדוני הוא הטוב בעיניו יעשה. כאב לו מאוד מה שהנבואה הקשה, אבל אמר השם הטוב בעיניו יעשה. אבל על כל פנים רבותיי, מה שאנחנו למדים מכאן, תראו מה זה, רבה האריכו לו ימים 20 שנה, אביה האריכו ימיו 60 שנה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם רבותיי, מה ההסבר למה רבה הוסיפו לו 20 שנה ולמה אביה הוסיפו לו 40 שנה? מי יכול לתת לנו הסבר? איך? זה רבה. כן. רבה אמר, בזבח ובמנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר בתורה. אביה אמר... מה יצא כן. יפה מאוד. אז זאת אומרת ככה, אביה, קודם כל נתחיל עם רבה. רבה למד תורה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, באמת, זה צריך להבין. איך יכול להיות? מה, חכם יכול לעסוק רק בתורה? הלא, התורה מלאה גמילות חסדים. התורה תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים. איפה הגמילות חסדים שיש בתורה בהתחלה? איפה כתוב? לא, אבל איפה כתוב בתורה? התורה... או, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, עשה לאדם וחווה, התביישו ללכת בצורה כזאת, בורא עולם, הם עשו חטא. בורא עולם לא אמר, אני אעשה להם כותנות אור וילבישים. תחילתה גמילות חסדים. איפה סופה גמילות חסדים? ויקבור אותו בגיא. אז הנה, סופה גמילות חסדים. התורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. ואברהם אבינו מלא גמילות חסדים. איך יכול להיות, אני שואל אתכם רבותיי, איך יכול להיות הגמרא אומרת על רבה, רבה עסק בתורה, חי כמה? כמה אמרנו? 40 שנה. מה, הוא לא עסק בגמילות חסדים? המהות שלו זה תורה, ואתה אומר, לא עסק בגמילות חסדים? איך? כן, גם זה לא ייתכן, אומר לנו הרב, לא המדרש שיקר, אלא המעשה. מה, החכם לא עסק בגמילות חסדים? איך? העולם בנוי שיש צדיק אחד כולל בתורה, והשני כולל בחסד. זה מפנים את זה, אי אפשר... יפה מאוד, מה שכבודו אומר, יפה מאוד, זכית לכוון לדברי התוספות. תוספות אומר פה, הגמרא, התוספות מביא את הגמרא במסכת סנהדרין, אומר לו אביה לרבה, מור, התורה והגמילות חסדים. מור, כלומר אתה רבה, אתה גם עוסק בתורה וגם בגמילות חסדים. אז אתה רואה שהחכם רבה גם היה עוסק בגמילות חסדים. אז מה הגמרא אומרת שעסק בתורה? בגלל שעסק בתורה חי 40 שנה, ואילו אביה עסק גם בגמילות חסדים, אז חי 60 שנה. מה ההסבר בזה? אתה רואה שגם עסק בגמילות חסדים. נו, מי יכול לתרץ את הקושייה של התוספות? איך? כן, אבל אתה רואה, תוספות שואל, הרי ראינו גמרא בסנהדרין שהוא עסק גם בתורה וגם בגמילות חסדים, אז למה חי רק 40 שנה? היה צריך לחיות כמו אביה, 60 שנה. רבותיי, אומר התוספות פה תירוץ נפלא. אומר התוספות, ויש לומר די מכל מקום, אביה עסק תפי מיני. כמו שאמר לנו פה הצדיק, יש אדם שעוסק גם בגמילות חסדים. גם אביה וגם רבה עסקו בתורה ובגמילות חסדים. אבל רבותיי, אביה עסק יותר בגמילות חסדים יותר מרבה.
לכן יאריכו לו ימיו עוד 20 שנה. אז הבנו רבותיי שמי שעוסק בתורה אפילו שהוא מבית אלי מקבל כפול מהחיים שלו עוד 20 שנה. עכשיו, ומי שעוסק גם בגמילות חסדים מקבל עוד כפול. ולמה עוד 20 שנה? תן לו עוד 5 שנים, תן לו 6 שנים, תן לו 8 שנים. למה עוד 20 שנה? למה 20 שנה רבותיי? רבי מרדכי, רבי שלמה, מה אומר? למה עוד 20 שנה? 50%. למה? למה קבעת שזה 20 שנה? אתם יודעים למה רבותיי? אולי אפשר לומר כך. כי החכם, הרי בזמן שהוא עשה גמילות חסדים, הוא עסק בגמילות חסדים, אז מה קרה לו? הוא היה צריך לבטל את התורה שלו. היה צריך לבטל את התורה שלו. והחכם צריך לקנות שלמות בתורה, רבותיי. התורה זה גדולה. ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. אין סוף לתורה. אז עכשיו אי אפשר כשהאדם גם יעסוק בתורה וגם יעסוק בגמילות חסדים. פלוני בא אליך, למשל רבנו הרשש היה לו קופה של גמח. מה זה קופה של גמח? גמילות חסדים, מלווה לאנשים, זה בא, זה לוקח הלוואה, צריך לרשום אותו, זה תחזיר את ההלוואה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. כן, אבל כן, אבל הגמילות חסדים, נכון שתורת חסד, שכחת תורה שלו רבי יוסף. כן. כן. נכון, התורה זה גם נקרא גמילות חסדים, כי הפסוק אומר תורת חסד על לשונה. התורה שאדם נותן זה גם כן חסד. אבל פה שכתוב גמילות חסדים ממש, לעסוק בגמילות חסדים. לעסוק, כמו שהגמרא מספרת, היו מקומות, היה הגמרא אומרת, היה מקומות שהיה מגפה רחמנה ליצלן, ואותו עיר לא היה מגפה. חשבו כולם שזה בגלל חכם פלוני שגר בעיר הזאת. יצאה בת קול מהשמיים ואמרה, זה לא בגלל חכם פלוני, אלא בגלל יש שמה איזה קבוצה שנותנת, משאילה כלים של חפירה בשביל לקבור מתים, בשביל, יש שם אישה אחרת, במקום אחר אומרת הגמרא, הייתה משאילה את התנור, לאפות בזה למי שאין לו, או אחד היה עושה גמילות חסדים אחרת. אומרת הגמרא, בזכות אותם אנשים לא היה מגיע דבר בעיר. לא היה מגיע דבר בעיר. הגמרא אומרת, מה יעשה האדם ויחיה? אומרת הגמרא, אם אדם שלא יכול ללמוד תורה, לא יכול לשבת ללמוד תורה, לא יכול להידבק בתורה, קשה לו, לא יכול, יש כאן אנשים מסכנים, לא יכולים. אומרת הגמרא, ילך ויעסוק בגמילות חסדים, ילך ויהיה פרנס על הציבור. למה? כי הגמילות חסדים, כשהאדם נעשה גוף של גמילות חסדים, זה בן אדם אחר, זה לא אותו אדם. אז ממילא מאריכים לו את ימיו. אז ככה יוצא, יוצא שרבה שעסק רק בתורה, אבל אמרנו, כמו שאמר התוספות, לא ייתכן שהחכם עסק בתורה לבד, זה לא ייתכן. ודאי שעסק גם בגמילות חסדים, אבל לא כמו אביי. לכן האריכו לו ימיו עוד 20 שנה. אבל אביי, שאביי עסק גם בגמילות חסדים, עכשיו בזמן שהוא עושה בגמילות חסדים, הוא צריך להתבטל מהתורה שלו. מה עם התורה של החכם? התורה, צריך לקנות את השלמות של התורה. מה עשו מהשמיים? אתה עסקת בגמילות חסדים, זאת אומרת, חצי מימיך אתה נתת לגמילות חסדים, אתה לא תפסיד את הקניין של התורה שלך. לכן האריכו לו ימיו עד 60 שנה לאביי. למה? כי בזמן שהוא עסק בגמילות חסדים לך, הוא התבטל מהתורה. מה יהיה עם התורה של מה? הוא יפסיד? אם אתה עושה חסד עם בן אדם, אתה לא תפסיד. לא תפסיד לא רוחני ולא גשמי. שום דבר לא תפסיד. יהיה לך הכל. גם תורה, גם גמילות חסדים, הכל תקבל. וזה אומרת הגמרא, הגמרא מביאה משפחה אחת הייתה בירושלים. תראו רבותיי כמה הגמרא הזאת משמחת ומעודדת. כמו שלמדנו,
הרי אמרנו שהרמב״ם פוסק להלכה כשיש אבון של חילול השם. ומה זה נקרא אבון של חילול השם, אחים יקרים? מישהו פה יכול להסביר לנו מה זה נקרא אבון של חילול השם? מה זה נקרא אבון של חילול השם? מה זה חילול השם? מי יכול להסביר לנו? רבי שלמה, מה זה אבון חילול השם? אתה אומר אבון חילול השם, אין לו כפרה עד יום המיטה. כך פסק הרמב״ם. מה זה נקרא אבון חילול השם? יפה מאוד, הגמרא מביאה, אמר החכם, כגון ענה, שהולך ארבע אמות בלא תורה, בלא תפילין, זה נקרא אבון חילול השם. אתה מבין איזה דרגות? כל אחד, האבון של חילול השם לפי הדרגה שלו. אבל בכלליות רבותיי, מה שצריך לדעת, שרואים בן אדם שיש לו כיפה על הראש, שהוא נקרא האדם ששומר תורה מצוות, מסתכלים עליו במגדלת. מסתכלים עליו במגדלת, מסתכלים עליו בעין אחרת. מה הבן אדם הזה? מה המעשים של האדם הזה? האם האדם הזה מעשיו טובים? מעשיו לא טובים? ואז חס ושלום, חס ושלום, מה קורה רבותיי? חס ושלום הדבר הזה גורם, אם האדם הזה הוא לא מתנהג כהוגן, זה גורם לחילול השם. גורם לחילול השם. כן? אדם למשל אומר, אני עכשיו אלך למכולת, אני אחר כך ישלם. אני אשלם אחר כך. מה יגידו אנשים? אנשים ראו אותך לוקח דבר מהמכולת ולא שילמת. מה יגידו? יגידו, תראה, זה בן אדם עם כיפה על הראש וזה. מה יגידו? לא, אז לכן צריך לדעת. צריך לדעת כל דבר לעשות במשקל ובמסורה, לדעת מה יגידו כל דבר. לא העיקר והייתם נקיים מהשם, והייתם נקיים מהשם ומישראל. צריך אדם להיות נקי מכולם. לכן, כל דבר ודבר אדם צריך לדעת. נכון שאני עושה עכשיו איזה דבר, אבל מה יגידו על הדבר הזה? נכון, כלפי שמיה אני בסדר, אני 100%. אבל מה יגידו אנשים? אנשים לא יודעים מה הכוונה שלך. אנשים לא יודעים מה, למה אתה עושה כך, למה אתה לא עושה כך. לכן כל דבר, לכן אבון של חילול השם זה חמור מאוד. על זה אומרת הגמרא, משפחה אחת הייתה בירושלים, שהיו רחמנא ליצלן מתים בני 18, באו והודיעו את רבן יוחנן בן זכאי, אמר להם, אולי אתם מבית אלי, ומה תעשו? טוב, מה נעשה? הלא הפסוק אומר אליהם, וכל מרבית בידך ימותו אנשים, לכו ועסקו בתורה וחיו. והלכו ועסקו בתורה וחיו. רבותיי, הגמרא מספרת, היה חכם מתפלל 18, והיה תלמידו בא לבית הכנסת, ראה אין מקום להתפלל, עמד שם 18, והוא לא שם לב שמי היה לפניו. הרב שלו היה מלפניו, והוא העריך בתפילה, העריך בתפילה, התפלל, התפלל, התפלל. טוב, החכם גמר את התפילה, כמה אפשר לעשות 18? 5 דקות, 6 דקות, 7 דקות, 10 דקות, רבע שעה. מה זה? זה מעכב אותי עכשיו, אסור לעשות, לעבור לפני המתפלל, שכינה כנגדו. איך אני אעשה עושה שלום? החכם חיכה כל כך הרבה זמן. כשגמר החכם את התפילה, פונה לתלמיד שלו, ופתאום התלמיד רואה את הרב שלו מלפניו, יש בושה גדולה, מה יעשה? החכם פונה אליו, אומר לו, ככה אתם רגילים לעשות, להעמיד את הזקנים ככה הרבה זמן? למה אתה התפללת אחריי? אמר לו, כבוד הרב, הרב לא יכעס עליי, הרב יסלח לי, אבל לא עליכם הרב, הוא ממשפחה של בית אלי, והוא רוצה שיאריכו ימיו, לכן הוא מאריך בתפילה, צועק להשם, מתפלל להשם. החכם שמע את הדבר הזה, התפלל עליו, והאריך ימים ושנים. תראה, איך? כן, אבל הוא לא עשה את זה בכוונה. הוא לא עשה, באופן שהוא לא עשה את זה בכוונה, הוא לא שם לב. כן. לא עשה את זה בכוונה, אבל ככה אמר לו החכמה, ככה אתם רגילים להעמיד את הזקנים, ככה זה יפה. אמר לו, כבוד הרב, סלח לי, אני לא שמתי לב, וגם כן המשפחה של בית עלי, והפסוק אומר עליהם נבואה כזאת קשה. לכן
כל זה רבותיי, שאדם ידע כמה התורה מעלתה גדולה מאוד מאוד, כמה התורה גדולה מעלתה מאוד מאוד. האדם שיושב ועוסק בתורה, התורה מעריכה את הימים של האדם. מרבה תורה מרבה חיים. יש גמרא מסכת סוטה, לא רוצה להטריח, יש גמרא מסכת סוטה, מחילה מכבודו. מחילה מכבודו. מה זה? חכם. כן. אנחנו צריכים לדעת, יש שני דברים. יש שני דברים. אנחנו צריכים לדעת מה שהגמרא אומרת לנו. זה נכון, אבל אנחנו, מה אנחנו צריכים? כן, אבל מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות מצב כזה? לדון אותו לכף זכות. לדון. אנחנו צריכים. לא משנה. אבל מה שכן, אנחנו צריכים לדון את החכמים. אנחנו צריכים לדעת, חכם שעושה דבר, הגמרא אומרת, אפילו ראית חכם עובר עבירה בלילה, אל תראה. לא כל פעם. כן, אבל. כן, כן. אבל למה? אומרת הגמרא, ודאי שעשה תשובה. אבל מה שכן צריך לדעת, חכם שעושה איזה דבר, לא להאריך, אבל אפשר לבוא להגיד לו, תשמע, כבודו, כך וכך, אפשר לבוא בנועם שיח, לבוא ולהעיר לו בצורה יפה, זה אפשר. אבל... כן, כן. לא, לערער אחרי חכמים אסור. אני מדבר, שבת יש למשל, זה חכם גדול, ועוד שמעון ביום שבת בלילה. כן. לא ידעתי גם שזה טוב. אתה לא תאמין, אבל יש איזה חכם אחד גדול שבא לפניי ואמר לי, אני זוכר את זה, ואומר לי, זה כל הזמן תתפלל עליי. הוא קם לפנות בוקר, אומר, איך שהוא בא להתפלל, מסכן, יש לו בעיה בקבע. אומר יום יום הבן אדם הזה, אתה לא תאמין, זה חכם גדול. אני אומר לכבודו, זה החכם הזה בא אליי. אומר לי יום יום, איך שאני בא להתפלל, ואיינו יחד בהלכה, חכם גדול, לא רוצה להגיד את שמו, חכם גדול מאוד מאוד. איינו יחד בהלכה, שאם האדם יש לו איזה ניחוש של צריך להתפנות, האם יכול להתפלל, לא יכול להתפלל, ממתי אסור לו להתפלל, וכל הדברים, ישבנו ועיינו בזה. אבל תדע שיש דבר כזה. יש דבר כזה. ויש כאלה אנשים שיכולים ללמוד שעתיים, לא ירגישו, באים להתפלל, פתאום מסכן, יש לו מרחמת התפילה, אני לא יודע מה, מרחמת האימה של לפני הקדוש ברוך הוא, פתאום יש לו צריך עכשיו ללכת להתפנות. אז מה, אנחנו צריכים תמיד לדון לכף זכות. כן, לא, אני מדבר בכלל, גם אני, כן, בכללי, ודאי. החכם צריך לעשות הנהגה טובה, שיסתכלו עליו. עכשיו רבותיי, אחים יקרים, נראה מה שהגמרא מלמדת אותנו, כמה המעלה של התורה. אנחנו דיברנו היום שבזכות התורה האדם זוכה לדברים גדולים, שמתכפר לו עוונות, זוכה להאריך ימים ושנים. הגמרא מספרת לנו, הגמרא אומרת, מסכת סוטה, אומרת הגמרא, דרש רבי מנחם ברבי יוסי, הפסוק אומר במשלי, כי נר מצווה ותורה אור. תלה כתוב את המצווה בנר ואת התורה באור. את המצווה בנר, האדם יעשה איזה מצווה שיעשה. איזה מצווה, תיקח מצווה עכשיו, איזה מצווה יש לנו לעשות? ארבעת המינים. האדם יכול לקנות את זה בסכום עתק. או יש לו מצווה של תפילין. או יש לו איזה מצווה שיהיה. תלה כתוב את המצווה בנר ואת התורה באור. מה ההסבר בזה? סך הכל, כל המצוות שתעשה, תעשה צדקות, תעשה מסעיות שלמות של החסד, אבל הכל זה נר, זה עדיין לא אור. תראה מה המעלה של התורה.
לומר לך, מנר אינה מגינה אלא לפי שעה, אף מצווה אינה מגינה אלא לפי שעה. הנר, עשית איזה מצווה, זה מגן על האדם, אבל לפי שעה, זה זמן מסוים. ואת התורה באור, רבותיי, לומר לך, מאור מגין לעולם, אף תורה מגינה לעולם. התורה זה מגן, מגן לעולם מכל מיני פורעניות, מכל מיני דברים. על זה אומרת הגמרא, הפסוק אומר במשלי, בהתהלכך תנחה אותך. מה זה בהתהלכך תנחה אותך? זה העולם הזה, שתבח שמו לעד. התורה מנחה את האדם בעולם הזה. בהתהלכך תנחה אותך, זה העולם הזה. בשוכבך תשמור עליך. מה זה בשוכבך תשמור עליך? אדם חושב שאחרי שהוא נפטר, נגמרו הבעיות. אתה מבין? אבל שם צריך שמירה גדולה מאוד מאוד מאוד. שם הוא לא יכול להביא שומרי ראש, אנשי ביטוח, איך זה נקרא, מאבטחים וכל הדברים האלה. שם הרג מתחיל. אה? שם הרג מתחיל שם. שם הרג מתחיל. אתה מבין? המשנה אומרת במסכת אבות, ואל תאמר שהשאול בית מנוס לך. אין דבר כזה, שם הרג מתחיל. אומר לך, תדע לך, אחים יקרים, מה שהגמרא מלמדת אותנו, בהתהלכך תנחה אותך, זה העולם הזה, התורה מנחה את האדם, התורה שומרת את האדם. בשוכבך תשמור עליך, אדם שוכב, לא יכול לזוז, לא יכול שום דבר. בשוכבך תשמור עליך, זה שעת מיטה. וקיצות היית שיחיך, זה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא. אנחנו אומרים, מחיי מתים ורחמים רבים, רבותיי. אדם חושב, טוב, פרנסה, לא פרנסה, יהיה לו חיים, כמה חיים יחיה, אבל העיקר זה אחר כך. אנחנו אומרים בברכת המזון, איך אנחנו אומרים שם? הרחמן יחיינו ויזכנו, אה רבי שלמה? הרחמן יחיינו ויזכנו, ויקרבנו למות, למות המשיח, ולבניין בית המקדש ולחיי העולם הבא. זאת אומרת, יש שלושה שלבים. הרחמן יחיינו ויזכנו, מה אמרנו בהתחלה? לימות המשיח, קודם כל יש לימות המשיח, שתבח שמו לעד, שעתיד להתגלות במהרה בימינו. אחר כך יש לנו, חמניה חיינו וזכנו לימות המשיח, אחר כך מה יש לנו? בניין בית המקדש. אחר כך הוא לחיי העולם הבא, איי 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 איי, חיי העולם הבא. מי יזכה, מי יזכה, מחיי מתים ברחמים רבים. מחיי מתים ברחמים רבים. סיפר לי פעם אחת, סיפרתי באיזה מקום, באיזה שיעור בבית שמש, על איזו אישה אחת צדיקת גדולה, עליה השלום, שהכרנו אותה. אבל אני רוצה לספר לכם את הסיפור השני. סיפר לי אחד מבית הכנסת שם בבית שמש, שהוא היה גר ליד אילת, והוא היה חבר בחברה קדישה. חבר בחברה קדישה. אומר לי, אתה לא מאמין. סיפרנו מה זה שהמתים, הגמרא מספרת מסכת שבת, שהצדיקים בקבר שלמים, שלמים, לא ממש, כמו הגמרא מעריכה בזה בכמה מקומות. סיפר לי אותו אחד, אומר לי, בעיניי ראיתי, הוא היה קברן, היה עובד בחברה קדישה ליד אילת, נפטר יום אחד איזה אדם שם, נפטר איזה אדם, באו קברו אותו. אחר כך מה ראו בצוואה שכתוב שם? שהוא רוצה להיקבר בירושלים בהר הזיתים. טוב, מה יעשו? קברו אותו ליד אילת באיזה יישוב שם, באיזה מקום, במקום שהיה נמצא שם. מה יעשו? איך יעבירו אותו עכשיו לירושלים להר הזיתים? כבר קברו אותו. עבר כבר חודש ימים מאז שקברו אותו, אחר כך מצאו את הצוואה. מה יעשו? שאלו את הרבנים, שאלו פה, שאלו שם, שאלו את משרד הבריאות. בקיצורו של דבר, מצווה לקיים דברי המת. אמרו, טוב, מה נעשה? נוציא אותו מהקבר. נוציא אותו מהקבר, וכמובן שבאו משרד הבריאות, וחיתויים, וסיפורי סיפורים, איך להעביר אותו, מה להעביר אותו. רבותיי, אמר לי אותו, קראו לו אותו אדם, שמשמור אותו סגי, הוא היה קברן שם של המקום הזה, אומר, כשבאנו לחפור, להוציא אותו, חצי שנה לקח עד שקיבלו אישורים להוציא אותו מהקבר. חצי שנה לקח.
הוצאנו אותו רבותיי שלם. אתה יודע מה זה שלם? חצי שנה בתוך האדמה והבן אדם שלם. פלא פלאות, פלא פלאות, בן אדם שלם. באו קברו אותו בהר הזיתים, בן אדם שלם, כאילו עכשיו קברת אותו. הלכו ביררו מה מעשיו, הבן אדם הזה מה היה המעשים שלו. הבן אדם הזה היה משקים מערים בבתי כנסיות, בתי מדרשאות, היה אדם פשוט, לא חכם, פשוט, נראה פשוט, נראה בעינינו. אבל האדם הזה היה משקים מערים בבתי כנסיות, בתי מדרשאות, אבל היה לו מידה שהאדם הזה לא היה קנאי בכלל, לא היה מקנה, והיה אוהב את הבריות, והבנים שלו הלכו בדרך של התורה והיראה. רבותיי, סיפר לי אותו קברן, אומר, עיניי ראו ולא זר, איך שהעברנו אותו מליד אלעד עד ירושלים, בן אדם שלם, לא היה צריכים להשתמש בחיתויים, ולא בשום דבר, כולם עמדו ובכו, פלא פלאות, פלא פלאות. ישנם אנשים שאתה רואה אותם כמו פשוטים, אבל אתה לא יודע מה המעלה שלהם. הנה עכשיו, לפני חודש ימים, כן, בדיוק כמעט חודש ימים, נפטר יהודי משכונת התקווה. קראו לו הרב, לא הרב, אדם פשוט, היה עובד בתעשייה אווירית. קראו לו משפחת מועלם, שלמה סלים מועלם. או, ברוך הבא כבוד הרב. ברוך הבא כבוד הרב. הנה נסיים בדבר הזה. ורבותיי, האדם הזה היה צדיק גדול, פלא פלאות הצדקות שלו. היה כבר מחצות יום של ערב שבת, היה כבר אצלו מוכן שבת. אין שום דבר, הכל מוכן, הכל זה לא עושים שום דבר. היה האדם הזה משקים מעריב בתי כניסיות, בתי מדרשאות. סיפר לי הבן שלו, הרב אורי מועלם, שיבדל לחיים טובים, סיפר לי שכל שבת היה עושה תענית דיבור למעלה מ-50 שנה, תענית דיבור בשבת. לא היה אצלו מושג כזה של כעס, לא היה מושג כזה שאבא מדבר לשון הרע. כשהביאו את החוברת לרב, למורנו ורבנו הרב צדקה, השם ישמרו ויחיהו, עשו לו חוברת המשפחה, אמר הרב, הספר הזה זה ספר שאין כדוגמתו. הוא אומר, למה? ספרי מוסר אנחנו למדים, אבל זה האדם הזה קיים את המוסר. זה לא רק למד מוסר, קיים את המוסר. לא נעריך, הרב הגיע, השם יתברך, יזכר אותנו רבותיי, לחזור בתשובה שלמה, ללכת בדרכם של הצדיקים, לא נבוש בעולם הזה ולא נקלם לעולם הבא, נזכה לחזור בתשובה שלמה, שנה טובה לכולם, בשורות טובות, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. בכבוד כבוד הרב. יישר כוח.